הפוחלצים שלנו נמצא בתוך גן החי פתח תקווה, והוא בעצם השריד האחרון מגן החיות המיתולוגי של פתח תקווה, שהיו בו בעבר אריות ופילים, משנות ה-70 פחות או יותר. יש פה אוסף זואולוגי מדהים, יפהפה, מאוד מגוון. לפני כשנתיים החלטנו שאנחנו עושים מהפך המוזיאון הזה, שבאמת כל כך מדהים ומגיע לו להיראות חדשני ומודרני. הבאנו את איגור גברילוב, שהוא המפחלץ הראשי של מוזיאון תל אביב, והוא עשה פה עבודה מדהימה על חלק מהפוחלצים, חידוש, צביעה מחדש. אני איגור גברילוב, המפחלץ הראשי מאוניברסיטת תל אביב. פחלוץ זה תהליך מאוד ארוך ומסובך. אנחנו לא צדים חיות, זה דבר חשוב. לפי המצב של הפגר, אנחנו מחליטים מה אפשר לעשות. אם זה אפשר לעשות רק שלט, אז הופכים אותו לשלט, שלט מפורק או שלט עומד. איך מתחילים? בדרך כלל, בכל זאת, אנחנו לוקחים כל המידות, כל הידע שאפשר לעשות מהחיה שאנחנו קיבלנו. אחרי כל המידות פושטים את האור, מאבדים את האור עם כימיקלים. כל מיני חומצות, מלח, ועוד כמה כימיקלים שצריכים שהאור ייראה יפה, רך, ואפשר להלביש אותו על דגם מפוליאוריתן. וכמובן עם דבק ועם עוד תוספות שיראה כמה שיותר טוב. עיניים מכל החיות זה זכוכית. תלוי גם הסוג של חיה, אז קונים זכוכית מיוחד, כאילו עיניים מיוחדות שעושים במפעלים, או שאני קונה שקופים ואני מצייר. לפני שנתיים התחלתי לעבוד במוזיאון פתח תקווה, והיה לי ממש מאתגר איך לעשות פוחלצים הישנים, להפוך אותם ליותר חדשניים ויפים. כי מוזיאון היה לא במצב הכי טוב הרבה שנים, ועבדתי עם כל הכימיקלים חדשים, צבעים חדשים, לנקות פוחלצים ישנים. באמת היה לי אתגר להפוך את המוזיאון הזה למשהו יותר מודרני. במהלך השנה, בנוסף לאלפי המבקרים שמגיעים לגן החי ואז מבקרים במוזיאון הפוחלצים, החלל הזה בעצם גם משמש קבוצות של גני ילדים ובתי ספר ללימוד חוץ-כיתתי. אוסף הפוחלצים שלנו הוא אחד הגדולים והמגוונים בארץ, ואנחנו נעשה הכל כדי לשמור עליו ולהמשיך לשדרג אותו לטובת קהל המבקרים שימשיך ליהנות ממנו. אז כשאתם מגיעים לגן החי, אל תשכחו לעלות לקומה השנייה ולבקר במוזיאון הפוחלצים המדהים שלנו.